טוב. איך מתגוננים את? אני לוקחת אותה לבית חולים, בסדר? יאללה. את מסכימה שאני אקח אותה לבית חולים, נכון? אני אצלם אותה בבית חולים ואני אראה לך את התמונות, טוב? יאללה. בואי לבית חולים. רק את הפנים. אני לוקחת אותה לבית חולים. איקיה, תינוקת, אני לוקחת אותה לבית חולים, יאללה. אין זמן, אנחנו נערים לבית חולים. שלום, בית חולים. שלום, בית חולים. התינוקת שלנו חולה. תטפלו בה. תעשו לה זריקה. הנה משלמים. אולי זריקה בתחת. יופי, מטפלים בה עכשיו. עכשיו מטפלים בתינוקת. ואנחנו נלך מחר, אנחנו נבוא לקחת אותך. ביי ביי תינוקת, ביי ביי, מחר נבוא לקחת אותך. התינוקת בבית חולים, השארתי אותה. מחר אני אבוא, הרופא אמר מחר לבוא לקחת אותה, בסדר? בבית חולים. תכניס אותה עכשיו. אבל הרופא אמר חייבים להשאיר אותה אשפוז, יש לה פוליפוטוס. סבון כלים. אבל תכניס אותה. בסדר, עכשיו אני אכניס אותה. צריך רק להביא לה בגדים. הרופא אמר צריך להביא לה בגדים, למה אין לה בגדים לבית חולים. איפה המגירה שלה? תוציא לי בבקשה מכנסיים. בחולצה. חולצה. מגבת. תשימי. מה עוד? עוד מגבת. עוד מגבת? מה? שתיים? תיק. מה עוד צריך להביא לה לבית חולים? אז נלך להביא אותה? יאללה, בוא נלך להביא. צריך להלביש אותה ולהחזיר אותה לבית, טוב? יאללה. תפתחי לי את הדלת שאני אצא לבית חולים, הדלת שגורה. נשים? הדלת, תפתחי אותה. אני אלבש אותה? צריך להלביש אותה, אין שם בגדים בבית חולים. תשימי את הבגדים בתיק שלה. תכף תעלי, אני איתה. מגבות לשים? שים לה מהמגבות. שים לה משחק. שימי לה סיפור שנקרא לה בבית חולים. תעזור לי. לא, את הסיפור הזה. היא אוהבת. שימלת שבת של חנה לאה קטנה.
תרימי את התיק. היא הולכת לבית חולים. וגם עוד סיפור צר. אותם נכן אנחנו נספר לה את זה. בסדר. את הסיפור הזה גם? בסדר, אז תכניסי אותם לתיק. טוב, תכניסי אותם לתיק בבקשה. יאללה, תחזיקי את העגלה. אנחנו הולכים לבית חולים להביא את התינוקת. שלום. שלום תינוקת. שלום רבי. הבאנו לכם בגדים. סיפור נקרא לכם. נקרא לכם. בואו נקרא לכם סיפור. שם הסיפור, תחזיקי אותה. שם הסיפור זה שמלת שבת של חנלה. חנלה הקטנה, הפרה אומרת לה, מו, איזה שמלה יפה יש לך. היא עוזרת לו להרים את השקית. הוא התלכלך על השמלה, היא בוכה. היא מתגעגעת לאבא שלה, נכון? שחלכו לה את השמלה, נכון רבי? יופי. עכשיו הצמלה שלה נקייה. טוב, עכשיו נגמר הסיפורים, עכשיו נלביש לה בגדים. תלבישי לה את הבגדים. איזה מכנסיים? תשימי לה את המכנסיים. זה שלה. תשימי לה את המכנסיים. נו. אתה. אני יכולה. הנה, ככה אני אשים לה. הנה נשים לה בגדים. איזה בגד יפה. עכשיו נשים לה את החולצה. יפה, עכשיו הולכים הבית. גמרנו להיות בבית חולים. נביא את אחותך. ננגב אותך עם הנגבת שהבאנו מהבית. והבאנו לך משחק, נכון? נכון. נעשה לה במשחק. יפה. עכשיו תחזירי את כל הבגדים לתיק. יאללה, אנחנו נחזיר אותה הבית לבית חולים, יאללה.
תחזירי אותה הבית. חוזרים הביתה? כן. יאללה. איך היה בבית חולים? יפה. בוא הביתה. רגע, נפתח לך את הדלת. איך היה בבית חולים? חזרנו מבית חולים. החזרנו אותה. עכשיו היא בריאה. עכשיו נשים אותה לישון. יאללה, אז בוא נשים. מה? שנייה, אני כבר מסיים פה. בוא נשים אותה. תשכיבי אותה לישון. יאללה. תשכיבי, שימי לה שמחה. יאללה, יושנת? כן. יאללה, בואי גם אנחנו נלחנשון, ובבוקר נתעורר, ניקח אותה לגן. את מפחידה אותי, אני יושן. את מפחידה אותי. מספיק. יאללה, בוקר עכשיו. בוקר. בוא ניקח אותה לגן. יאללה, להתעורר. תעירי את התינוקת שלך, בבקשה. הוא גדל בבית עם 12 רובים, ובוקר אחד הוא לקח את הרובה הזה, רצח את אמא שלו, הלך לבית ספר יסודי, ורצח כיתה שלו. תתעוררי, תכיני לה שוקו עם חלב. ג'רמי וג'ניפר רעייתו הם מדענים, שביתם אביאל נרצחה בבית הספר בסנדי הוק. קחי אותה לגן. תתעורר. תתעורר. יאללה, לגן. יאללה, יאללה, יאללה. בוקר, 8 בבוקר. צריך ללכת לגן. תלבשי אותם ותתני לה לשתות. איפה התינוקת שלי? יופי. יאללה, לגן. ותנסה לקחת להם את הרובים. הכנת להם ארוחת בוקר? נראה את ארוחת בוקר. אך, נעים, ריח טוב. כתבתם באחרונה צ'ק דחוי בסכום של כמה אלפי שקלים לאיזה
בעל מקצוע או לבית עסק, תתכן מהבן שלכם ממש לא מתחסן בתאריך הפיראון שכתבתם עליו, ומוריד לכם אותו מהחשבון מיד עם ההפקדה. למישהו שכתחו יאללה. מה אתה עושה? יאללה. יאללה.